היה עוד אחד, קראו לו רבי אליעזר, רבי אליעזר בן דורדיה, שהוא עשה עבירות ממגונות ביותר באופן קבוע. פעם אחת הוא הלך למקום מסוים ואמרה לו אותה אישה, אמרה לו, אתה לא תזכה לחיי העולם הבא. פתאום הוא תפס מה היא אומרת לו, שהוא לא יזכה לחיי העולם הבא, שם את ראשו בין ברכיו וגעה בבכייה, געה בבכייה עד שנפח את נשמתו מתוך תשובה. לא יכול היה לסבול את עצם הקיום בחיים שלו בהכרה מה הוא הכעיס את השם ומה הוא זלזל בשם במעשים המגונים שהוא עשה. יצאה בת קול מן השמיים ואמרה, אשריך רבי אלעזר בן דורדיה שאתה מזומן לחיי העולם הבא. איי, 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 אמר רבי, לא דיין לבעלי תשובה שמקבלים אותם, אלא עוד שקוראים להם רבי. אתמול היה עבריין הכי גדול, חזר בתשובה, ברגע אחד, בהכרה אחת אמיתית, ולא רק שמקבלים אותו, ובמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד, אלא שקוראים להם רבי. מי קרא רבי? בת קול יצא מן השמיים ואמרה. זאת אומרת, כל אדם, אפילו שיהיה למטה, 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 יכול לעלות בבת אחד למעלה, למעלה. וזה מה שכתוב בפסוק, ושבת עד השם אלוקיך, ושבת עד השם אלוקיך. האדם יכול לשוב בתשובה שתגיע עד כיסא הכבוד, ממש. גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, שנאמר שוב הישראל עד השם אלוקיך. וכן אמרו חכמים, במקום שמעלה תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, שנאמר שלום שלום אמר השם, לרחוק ולקרוב. קודם כל אומר, שלום שלום לרחוק, מי שהיה רחוק מהשם, ואחר כך לקרוב. וזה משום שעל ידי הנפילה נוצרת התקומה. על ידי הישיבה בחושך ישנה אפשרות להתנער ולראות את האור הגדול. וזה מה שאמר הנביא, כי חשלת בעווניך, שעל ידי כך אתה יכול לתרומם ולהגיע עד השם אלוקיך. כיוון שאדם נכשל בעוון, אז הוא יכול לעלות מעלה מעלה מגודל הירידה, מעומק הירידה לגודל העלייה. אבל מהו בעצם המפריע הכי גדול לאדם להתעלות? נו, אז אמרנו דברים יפים, ואמרנו פסוקים, ואמרנו מעשים שהיו, והבנו את הפרינציפ. אז למה לא כולם, למה לא כולם חוזרים בתשובה? הרי יש אנשים שבאמת מעשיהם, מעשים לא טובים, כלפי השם אני מדבר, וכלפי החברה בדברים שהתורה אסרה. למה הם לא מתעוררים? למה הם לא שווים בתשובה? כי המפריע העיקרי זה שאדם חי בהרגל, בהרגל. עצם זה שהוא התרגל למצבו, מה אני אגיד לך, ככה אני חי, זה אני, מה אני אגיד לך, דוגרי, אני ככה חי, אני לא יכול משהו אחר, אני לא יכול לעשות שינויים וזה, אני הכל לוקח באיזי, הכל לאט לאט, אני לא יכול לקפוץ מהר, אני לאט לאט, הכל לאט לאט, לאט לאט.